תיקון תמ"א 3א בא לתת מענה להמון נעלמים שהיו לנו באבולוציות של התמ"א, אם זה תיקון 1, תיקון 2 ותיקון 3. לאורך תקופה מאוד ארוכה, העיריות לא יכלו להגיע לידי הסכמה מה היו גודל הזכויות ואיך יחשבו את הזכויות. תיקון 3א נתן פתרונות לחלק מהבעיות שהיו לא פתורות, אבל מצד שני השאיר המון נעלמים. לדוגמה, התיקון מדבר על בנייה מספר קומות פר בניין קיים. לא מתייחס לאזורים, לפריפריות, אלא למתחם כללי של כל הארץ, שזה בפועל לא נכון, מכיוון שהכלכליות נמדדת לפי המצב הסוציו-אקונומי של אותו אזור ומחירי הדירות. באזורים מסוימים התיקון יועיל, באזורים מסוימים אחרים, שדווקא במקומות שיותר צריכים את זה, הוא לא נתן פתרון והפרויקטים עדיין שם יישארו קפואים. התוכנית הזאת לא נותנת מענה לכל ערי המרכז, כמו תל אביב, הרצליה, רמת גן, רמת השרון, ראשון לציון. בערים האלה יש כבר תוכנית אב שיוצרה ומכתיבה את השטחים ואת הזכויות, והערים שבהם היום אין תמ"א 38, עקב בעיית כלכליות, הזכויות שניתנו לא מאפשרות כלכליות לפרויקטים מסוג זה. מעבר לכך, חישוב הזכויות על פי תוכנית תיקון 3א מתבצע על פי תכסית המבנה הקיים. המון זמן חיכינו למספר רב של פרויקטים שבהם התכסית של המבנה הייתה קטנה, המבנה נבנה במידות קטנות מהתב"ע הקיימת, ואז לא היה מספיק זכויות לבנות על גג הבניין בפינוי-בינוי. היום, עם התיקון, שוב לא ניתן לבנות שם, כי בעצם הזכויות נמדדות מהתכסית הקיימת, למרות שהתב"ע הייתה יותר גדולה במבנים האלה, והזכויות שמקבל היזם הן קטנות שוב, ואנחנו ממתינים לתיקון הבא. עבודה על מתחמים מייצרת יתרונות לכל הצדדים. הדיירים מקבלים זכויות מעבר למה שהיו מקבלים בפרויקט בודד, ככה גם הזכויות של היזם בבניית הדירות החדשות, כך גם הרכוש המשותף, חניונים המשותפים לכולם, ניצול של מספר רב יותר של חניות, שטחי ציבור שמתייחסים לכל המתחם כמקשה אחת, מנוצלים בצורה הרבה יותר יעילה. לוחות הזמנים נמדדים על פי קבלת היתר של תמ"א 38. בפינוי-בינוי זמן ההמתנה יכול להגיע ל-15 שנים, 14 שנים לפרויקט. כאן אנחנו מבצעים את זה כתמ"א 38 והלוחות הזמנים מתבצעים באורך של כשנתיים, ולא הרבה מעבר לכך, גם במידה והעירייה מתעכבת. כיום יש לנו מגוון רחב של פרויקטים מסוג תמ"א 38 מתחמים. יש לנו פרויקטים באזור של בבלי, ברחוב יהושע בן נון, ברחוב מינץ, ברחוב רמברנדט, ויש לנו עוד מספר רב של פרויקטים ברחבי תל אביב.